טוויסט מטורף ומרגש בצורה שלא תאמן לתרמית הוואטסאפ. למי ששמע, אה, מישהו התחזה אליי ושלח לאנשים הודעות בוואטסאפ, סיפור שלם, אה, ואני מקווה שזה מפסיק עכשיו למרות שזה עדיין יש לזה הדים. אם נקבלים הודעה ממישהו, ממני או ממישהו אחר, תעבירו לי כסף, תן לי קוד, תתעלמו מזה, זה מתחזים, זה שקרנים, אה, תשמרו על עצמכם ואל תעבירו קודים מ-SMS מהאס.אם.אסים לאף אחד, ובטח שלא תוציאו כספים. בכספומטים לאנשים מרחוק זה נורא ואיום. בכל אופן, הטוויסט המרגש והמטורף הוא שאחד החברים שלי, שאוהב אותי, המתחזק כתב לו שיביאו לו חמשתפים שקל באיזשהו כספומט, סיפור שלם בפני עצמו, הבן אדם אמר, מה, לרנה לא, לא יעזור בזה? העבירו את החמשתפים החמש שקל מהכספומט, הוא לא יכול להחזיר את הכסף הזה, והפסיד את הכסף. ואז, אני פרסמתי את זה, סיפרתי את זה. מישהו אחר התקשר אליי ואמר לי, תגיד, זה נכון שההוא הפסיד כמה אלפי שקלים? אמרתי לו, כן, הוא מתן את התל שלו, הוא התקשר אליו. והוא אמר לו, מכספי צדקה, אני יוצא דרך הצדקה, את הכסף שהפסדת לנוכל, אני רוצה לתת לך. אני שמעתי את זה, זה פשוט מטורף, איזה עם ישראל, איזה צדיקים, איזה אנשים מדהימים, קודם כל החבר שלי הזה שמע שאני צריך עזרה, ישר לא בדק, לא זה, חבל, כן? פעם אחת תבדקו, אל תעבירו כספים, אבל עצם העניין, עצם הרצון הטוב... כשבן אדם פשוט נותן חמש שקל, בן אדם שאין לו כל כך הרבה כסף, זה מדהים. ואחר כך, כשהבן אדם השני שמע את זה, והוציא מהכסף שלו, ונתן לו, בלי, לא חייב לו שום דבר, אף אחד לא חייב ל... לה... מתוך הטוב לב שלו, זה פשוט לא ייאמן, וזה הדבר הכי גדול. וראו זה קורה עכשיו המון במלחמה, שאחד עוזר לשני, וממש ממש מרגש, מוזמנים להעביר את זה הלאה, איזה דבר מדהים זה, שבן אדם פותח את הלב, פותח את הכיס, ונותן לבן